שלום הורים יקרים, בטח גם אתם נתקלתם בבעיה של חוסר מקום בחדר ילדים למשחקים שלהם. יש לנו את הפתרון המושלם בשבילכם, מיטות נסתרות או מיטות שהן מתקפלות בעצם לתוך הקיר. תוך מספר שניות אתם תראו איך אני מפנה פה המון מקום בחדר. מפרקים את הסולם בקלות ומניחים אותו על המיטה התחתונה. בקלות מרימים את המיטה העליונה מעלה, יש לה משני הצדדים סוגרים, מקפלים את הראשון, מקפלים את השני. לסולם יש מקום שפשוט מתמגנט אליו בקלות ונשאר מקובע. המיטה התחתונה עולה למעלה, גם שני סוגרים משני הצדדים, וחסכנו המון מקום בחדר. אנו מתאימים את המיטות לכל חדר מבחינת אורך וצבע שיתאים לסגנון החדר. אתם מוזמנים להיכנס לאתר שרשום מטה, להתרשם ממגוון הצבעים של המיטות ומרהיטים אחרים שאנו מציעים כדי לחסוך מקום בחדר. נשמח לעמוד לשירותכם.